אוקיי, אז בתור ההתחלה אני אבקש ממנו ללא בקשה של התפקיד, אני לא מגדירה לו את התפקיד שלו. תרשום לי בבקשה מתכון לארוחת ערב. אוקיי, קיבלתי מתכון לקציצות עוף עם אורז וירקות. עכשיו אני אגדיר לו את התפקיד. אתה שף בעל ניסיון רב ומומחה בהכנת ארוחת ערב. תרשום לי בבקשה מתכון לארוחת ערב. ביקשתי אותה בקשה, רק הגדרתי לו כרגע את התפקיד. בואו נראה איך התשובה משתנה. בתור שף בעל ניסיון רב, אשמח לשתף מתכון. אתם רואים פילה דג ים על מצע ריזוטו עם תירקות צלויים. טוב, אין מצב שאני אכין את זה לארוחת ערב, אבל תראו איך התשובה משתנה על סמך התפקיד שאתם מגדירים. זה הרעיון, למקד את הפרומפט שלכם עם הגדרה של תפקיד. אני מחכה שתעדכנו אותי, איזה תפקידים ביקשתם מה-ChatGPT, Claude, Copilot, מה שתבחרו. אני מחכה לתגובות שלכם.